עובדים על זה? איזה, הכל מתחבר. הכל מתחבר לי, אני... אני משתגע, אני משתגע איך הכל היום, אופה! ברוף, הכל מתנקז אליי. ברור. רק תגיד לי שאת מסיימת, תרים יד, ואני... אני סיימתי מותק, זה שלך. זה הבקאנד של רותם, יש לה את העניין הספורטיבי. אבל אני בקאנד שתי ידיים. גם אני, יש לי בקאנד מפחיד, אני גם שמאלית. זהו, אני סתם צופה, עברתי במילה. אני במטקה יד אחת, אני לא יודע על מה אתם מדברים בכלל. מה קורה במאדים? זה הפתרון הבא למצוקת הדיור שלנו? תקשיב, זה טירוף, אני אגיד לך כבר יותר מזה. כבר משנות ה-60 המעצמות הכי גדולות בעולם, רוסיה, ארצות הברית, קולטות שכדור הארץ הולך למקום לא משהו, כן? החור באוזון, הדלק הולך ונגמר, אז הם הבינו שחייבים להסתכל על הדשא של השכן, על הכוכב לכת הכי קרוב אלינו, מאדים. לפני שנוכל להקים שם, אתם מבינים, מושבות ובתי חולים וסניף של פלאפל מזרחי. חביב, מנס ציונה, כפר עליו, 8 שקלים עדיין חצי פיתה, זה מדהים. לא, הוא לפני פלאפל 4 טעמים, זה היסטוריה, גברת. המחיר. המחיר, כן, כן, זה טירוף. לפני שנוכל לעשות את זה, חביב, נשלוח לכם את החלוצים הראשונים, נכון? את החבר'ה שיפתחו לנו את הדרך. אז לפני ששולחים לשם אנשים, צריכים לדעת איפה משכנים אותם נדלנית, נכון? כן. אז בחודש שעבר, מדענים אמריקאים הסתכלו על כל התצלומי לוויין שיש לנו על מאדים, יש שם כל מיני לוויינים שמקיפים אותו כל הזמן, ומצאו 9 מערות שבהם אפשר לשכן אותם. למה מערות? כי המזג אוויר שם הוא הזיה לגמרי. תקשיבו, זה בין מינוס 120 מעלות ל-20 מעלות. כאילו זה וזה כשעוד נעים. מכיוון זה קצת יותר רחוק מכדור הארץ ביחס לשמש, נכון? זה קצת יותר רחוק מהשמש? לא, מינוס 120 אתה אומר זה... זה נסבר. אתה חייב חימום בבית. אתה חייב, אתה חייב... הסקה. אתה חייב הסקה, בדיוק. אתה חייב הסקה. אז מתי נוכל באמת להשמיש את הרבקה וללכת למאדים, מה שנקרא? מסבידור מרכז, תחנה הבאה, מאדים. אז אם תשאלו את אילון מאסק, אחד האנשים הכי עשירים בעולם, או הכי עשיר בעולם, תלוי תכלס במניה של... לא, גם היחיד שכאילו חושב במקומות האלה בצורה רצינית, דרך אגב. תמיד אומרים לו, הוא לא שמיש, אבל תשמע, חלק גדול ממה שהוא אומר, זה דברים שבאמת קורים. נכון, תקשיב, היה לו 2 חזונות. חזונות? כן, ויז'נס. ויז'נס, זה נשמע טוב באנגלית. הראשון זה רכב בעצם אוטונומי, וזה טסלה, והשני זה לשים את האנושות כבר במאדים. טסלה זה חילוף מירים בסאטלה, אבל... כן, אבל במדעית ובאנגלית זה נשמע טוב. אתה אומר מה, באמת יגור במאדים? כאילו, המדע מתייחס לזה כדבר שהוא פתרון לאסון גדול בכדור הארץ. יותר מזה, בוא נגיד צביקה, בוא נסתכל רגע בשורה התחתונה, משקיעים בזה מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים. זהו, אני אומר, אם משקיעים כל כך הרבה, כנראה שיש משהו בדבר. חד משמעית, חד משמעית. ותכלס, מבחינה מדעית והנדסית, בטח שזה אפשרי. אתה יודע, אני אומר גם את זה בצורה ציונית. אם היה אפשר ליישב את ארץ ישראל, את השממה הזאת שהייתה פה, בשנות ה-40, ה-30, אז גם את מאדים אפשר. אפשר לאייש, וכבר בשנת 2021 נאסה שלחה למאדים רכב כזה שנקרא Perseverance Rover, רכב כזה בגודל ממש של מכונית שהולך ובודק את הקרקע, בודק את המזג האוויר, זה כמו השמי נדלן שלנו במאדים. הוא שומע את המקום, הוא שומע, ואז הוא באמת נותן לנו תמונה איך זה הולך להיות שם, והוא שלח לנו בשנה שעברה תמונות וקולות ממאדים. אז אולי אפילו נצליח לשמוע את זה עכשיו. הנה, זה הפרסווירנס. יאללה, בואו נשמע. בואו נשמע, בואו נשמע. כן. זה הסאונד? זה הסאונד. מה, נשמע רוח בנגב. רק כמו הנגב. אתה מסתכל על זה, זה נראה מכתש רמון בפריים אחר. זה כן, זה הנגב. אבל מה, במערות האלה יש תנאי מחיה? זאת אומרת, מבחינת חמצן, איך זה עובד? לא. אז אין שם חמצן. זאת אומרת, האטמוספירה, האוויר במאדים הוא שונה מכדור הארץ. אצלנו יש, החמצן זה משהו כמו 20%, אצלם זה משהו כמו 2%. אז מה, איך נחיה שם? אז אנחנו צריכים ליצור שם מקומות שאנחנו מזקקים את החמצן מתוך האוויר. זאת אומרת, החלוצים... ואז יהיה לך תקלה בחמצן, והטכנאי יכול להגיד לך, תוציא מהתקע ותחזיר על החמצן. בדיוק, נתק את המודם, נתק את המודם, תחזיר, יש חמצן. לגמרי. אז הם יבואו ויקימו שם כל מיני מפעלים במטרה לבוא ולזקק את החמצן, וליצור לו מקומות, ליצור אוכל לדוגמה, או ראית, הקרקע הזה נראית כמו הפזורה הבדואית. צריך לעשות שם גם איזה משהו, להקים סניפים של דברים. לא יודעת, אני גם בארץ שלנו. אין ים. האמת יש קרחונים. האמת יש קרחונים. גם על זה אולי הם יעבדו, ליצור ים כדי למשוך ישראלים, זה אחלה. תגיד, בימי חיי של מי זה? בקלאווינה. של הילדים, של הנכדים. בקלאווינה, אני שובר לתתם את הרגליים, היא עוזבת פה את נס ציונה. היא לא תזור. מדע שמדע. אז אתה אומר, עוד כמה גלגולי חיים זה יקרה, לא... אם את שואלת את אילון מאסק, הבחור הזה הוא ויז'נרי, אבל אדם אומר, בתקופת חיינו. בתקופת עומר, בקלאווינה, זה הולך לקרות. טוב. והם משקיעים בזה מספיק כסף, וכבר אפשר להשמיש את הרב-קו, כמו שאמרנו, ולעשות רילוקיישן למאדים בקרוב. אם אתה שואל את אילון מאסק, גם אתה יכול לקנות וי כחול תמורת $8. זה גם הזיה. באמת, זה מה שהוא אמר? קונדיטוריה במאדים, יהיה?
יהיה. אבל כמו שהבאנו היום, לא יהיה. זה בחיים לא יהיה. גם לא דרמות כאלה כמו שהיה פה היום. אין מצב. היום שהיא מרגשת. תראו את השולחן, תראו. בפינת הפחנמה מרגשת. דרום. ולא סתם.